שאני רואה אחרי חודשיים שהעסק מתייצב, שאנשים בממשלה כמו סמוטריץ' ובן גביר מדברים על כיבוש כל הרצועה, על הטלת ממשל צבאי, על השבת היישובים. אנחנו נפגשים פה אחרי שהגשת את מכתב ההתפטרות שלך. כבר 3-4 חודשים שאין התקדמות בהשגת מטרות המלחמה. מתווה נתניהו היה בידיים של הקטרי במצרים סינואר ולא הגיע לחברי קבינט. ב-25 לאפריל יש דיון שמתקבלת החלטה פה אחד לתת מנדט לצוות. ואחרי שנפרדים בחדר והוא בדרך לשדה התעופה הוא מקבל שינויים. באחד בלילה נקראים כל ראשי הצוות, ראשי מערכת הביטחון, כמובן בלי גנץ ואייזנקוט. מה שמסתבר שבצלאל סמוטריץ' שמגיע אליו, ולכן הוא מושך את המנדט אחורה. השיקול האישי פוליטי הפך להיות שיקול מרכזי. היינו צריכים להילחם איתו כדי לעצור את הגחמות של בן גביר ברמדאן, כדי למנוע הצתה של המזרח התיכון. ראש הממשלה חושב שהשבת החטופים היא חובה מוסרית עליונה? ברור לי שלראש הממשלה החליפי, איתמר בן גביר, זה לא ברור. מה זאת אומרת ראש הממשלה החליפי? הוא השר המשפיע ביותר, המאיים ביותר, ומשפיע מאוד על קבלת החלטות. נתניהו יודע שבן גביר מתנגד לכל עסקה. ראיתי גישה שטחית מאוד, אימפולסיבית, שמחפשת את הכותרת. באיזה ניצחון נתניהו והשותפים שלו מתהדרים, את מי בדיוק ניצחו? את המשרתים בסדיר, את אנשי המילואים. ראיתי את זה מטווח של 3 מטר, זה יגרוף בבטן, זה כאילו... חשבת על גל? שנייה אחרי הצבעה יצאתי החוצה, כן. חשבתי עליו, חשבתי על החברים שלו, על האנשים שאנחנו מגדלים, לקחת אחריות על המדינה, לסכן את החיים שלך. אנשים כמו אבי דיכטר וניר ברקת, מבינים לגמרי את החובה הבסיסית שכולם ישרתו, ובגלל שיקולים פוליטיים, חוסר עמוד שדרה. למי רע פה? למי רע פה? הם לוקחים החלטות בניגוד לצו המצפון שלהם. אנשים כאלה מפחידים אותי. ראש הממשלה צריך להתפטר. הייתי מגיע ליציבות אסטרטגית ומיד מתפטר. והגענו לשלב הזה? כן.